ערב טוב לכולם, חודש טוב. אוי, חיברתי. אם הוא לא יחובר טוב, או שהוא יעשה לנו אדום כמו פעם שעברה. טוב, אז אנחנו פה במוצאי ראש חודש חשוון, ואולי נתחיל עם ניגון של ראש חודש. ילדי פסנתר, אומרים שזה מאוד יעיל. אם רוצים לשמוע. אז הנה. אני פה בראש חודש עדיין. איזה כיף, יופי, יש לנו נציגים עדיין בראש חודש. אז אנחנו נחגוג ביחד. אני רוצה לעשות כמה ניגונים של ראש חודש היום. כלי אתה בעודך, אלוקי הרוממך, כלי אתה ועודך, אלוקי הרוממך, כלי אתה ועודך, אלוקי הרוממך, כלי אתה של אדמור הזקן, יש לו יותר מ-250 שנה, ועדיין לא נס לחום, הוא כל כך, כל כך יפה. יש שיר עממי ששרים בהמון קהילות, ולשרים זה לא כל כך נכון, אני אוהבת לשיר אותו כדי ללמד איך לשיר את זה נכון. יוסף השם עליכם, עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם להשם, עושה שמיים בארץ, השמיים שמיים להשם, בארץ נתן לבני אדם, להרים שמיים להשם, בארץ נתן לבני אדם. עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם להשם, עושה שמיים בארץ, השמיים שמיים להשם, בארץ נתן לבני אדם, השמיים שמיים להשם, בארץ נתן לבני אדם. מה שקורה זה כמו בהרבה שירים, הופכים את הליווי לחלק מהמנגינה, ואז אנשים שרים, יוסף השם עליכם, עליכם ועל בניכם. בלבלו בין המנגינה לבין הליווי. בוא נשאיר את זה עוד פעם, כי אחר כך ממשיכים גם אם רוצים. לא המתים יעללו כאן, ולא יבנו מה, נה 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 נה. עוד פעם. יוסף השם עליכם, עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם להשם, עושה שמיים בארץ, השמיים שמיים להשם, בארץ נתן לבני אדם, שמיים שמיים להשם, בארץ נתן לבני אדם. תהנו ממנו. איפה המחברת? השארתי אותה פה. נזכרתי היום בעוד שיר מאוד מאוד יפה, עתיק, אני לא יודעת מאיפה המקור, עוד לא הספקתי לשאול עליו, שמזמן לא שמעתי אותו. ואמרתי, זה שלמים נוראים, אבל אז ראיתי שגם במוסף של ראש חודש, זה נמצא.
ואביאנו לציון עירך ברינה. והביאנו לציון עירך ברינה, ולירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. והביאנו לציון עירך ברינה, וירושלים בית מקדשך לשמחת עולם. והביאנו לציון עירך ברינה, ולירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. אבינו לציון עירך ברינה, ולירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. והביאנו לציון עירך ברינה, ולירושלים בית מקדשך לשמחת העולם. והביאנו לציון עירך ברינה, ולירושלים בית מקדשך לשמחת העולם. והביאנו לציון עירך ברינה, ולירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. ובואו נעבור לניגון של הצמח צדק. בואו נעשה קודם. כל רינה וישועה, כל רינה וישועה לצדיקים. כל רינה וישועה, כל רינה וישועה זה לצדיקים. ימין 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 השם עושה חיל, ימין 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 השם עושה חיל, ימין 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 השם עושה חיל, ימין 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 השם אומר מה לא אמות כי אחיה. זה כבר חלק מניגון אחר, זה לא של הצמח צדק, עכשיו זה יש של הצמח צדק. ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל. ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל. יאי ראי יאי ראי יאי יאי ראי יאי ראי יעסום ישראל ניכר, ולמוות לא נתנה לי. ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל. ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל. צמח צדק. בוא נעשה עוד אחד ידוע של חב"ד, מאוד עליז, שאפשר לשאיר אותו גם על אשרינו מטוב חלקנו, או על הודו להשם כי טוב. זה יכול להתקשר לנו יופי לנושא שלנו היום, לפרשת השבוע. אמרנו שאנחנו בנוח, אז קודם כל המצב צריך להיות נוח. נוח קראו לו ככה כי הוא המציא את המחרשה, ועד אז האנשים עבדו כל כך קשה בשדות בגלל הכללה על אדם הראשון, שלא תסיף תת כוחה לך, וצמיחה קוצים ודרדרים. כשנוח המציא את המחרשה, אז אמרו זה ינחמנו מעשינו מצבון ידינו, ולכן קראו לו נוח. אבל עשו שיותר מדי נוח, כי צריך לצאת אל העולם, זה גם חלק מהנושא שלנו היום. בתיבת נוח היה צוהר. מה זה הצוהר? צוהר זה החלון שהיה בתיבה. יש אומרים שזה הייתה אבן טובה, יש אומרים שזה היה באמת חלון, שהוא פותח אותו רק כשלא ירד הגשם. אז אומרים שהצוהר צריך ללמד אותנו שכשיש לנו צרה, צריך להפוך אותה לצוהר. הצרה לא צריכה להישאר צרה, הופכים את האותיות. אז אשרינו מטוב חלקנו, צריך לשמוח בכל מצב, להפוך אותו לשמחה.
הללו את השם, כל גויים שבחו, שבחו כל הכול. הללו את השם, כל גויים שבחו, שבחו כל האומים. כן גבר, עלינו, עלינו חזר, באמת השם, בעולם הללוקה. הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, כן גבר עלינו, עלינו חזר, אתם שרות איתי? עוד פעם. הללו את השם, כל גויים שבחו, שבחו כל, כל האומים. הללו את השם, כל גויים שבחו, שבחו כל האומים. כן גבר עלינו, עלינו חזר, באמת השם לעולם הללו. הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, כי דבר עלינו, עלינו חזר, באמת השם לעולם הללוקה. אני הולכת להניח אותו טיפה, את המיקרופון, שלא ייכנס לאדום. יש עוד המון המון שירים של שירים של הלל. בוא נעשה שיר אחד יפהפה של הרב גינסבורג. מתקשר לנו עם סוכות ואימאלה. נכון, דיברנו שבוע שעבר על לצאת מהסוכה, לצאת חזרה אל העולם. היום אנחנו עושים את זה עוד הלאה. אנחנו יוצאים מתשרי, גמרנו את תשרי, החודש המסובה בחגים. מי רוצה לצאת? לא רוצים לצאת. צריך להוציא אותנו בכוח משם, כן? החודש נגמר, אין ברירה, עוברים לחשבן. בסוף הפרשה כתוב שצריך להוציא את כולם מהתיבה, אז כתוב היצא איתך. כן, לא, כתוב הוצא וקוראים היצא. צריך להוציא את מי שלא רוצה לצאת, אבל יש שם יוד, היצא זה עוד יותר חזק. צריך לדאוג שהוא יצא באמת מהתיבה אל העולם, כי יש לנו תפקיד בעולם. אבל הנה, טעם של סוכות. הניגון הזה נקרא בצל האמונה, כשהוא נכתב, הוא נכתב ללא מילים, עם המנגינה בצל האמונה, ודדי בן עמי, זכרונו לברכה, שהזכרנו אותו כמה פעמים בקבוצה, הוא הוסיף עליו את המילים, עודך השם, עודך כי הניתני, בתהיל לישועה, מתוך הלל ששרנו היום. כי אני תעני באתי לי לישועה אותך כי אני תעני באתי לי לישועה אותך כי אני תעני Hi.
עשו הבונים, הייתה לראש פינה, אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. בצל האמונה, ניגון של הרב גינזבורג. וואו, יכול לעשות את כל ההלל עם ניגונים של הרב, יש כל כך הרבה ניגונים יפים. חשבת על אנה השם הושיע נא של הרבי מקליב. גם מעניין לי. אנה השם הושיע נא, אנה השם זה להלך. של הרבי של קליב, אחרי חשבתי שהתבלבלתי והלכתי לניגון אחר, אבל זה כן שלא. אז נוח, אני קראתי לשיעור על המתיקות של חשבן, כי אנחנו קוראים לזה מר חשבן, אבל לא בגלל, מצד אחד הוא מר, נכון, מצד אחד הוא מר, כי היה לנו תשרי מלא מלא חגים, ופתאום מגיע החשבן שאין בו חגים בכלל, אז מצד אחד הוא נראה לנו קצת מר, מצד שני, ושלישי ורביעי, בית המקדש נבנה, נחנך בחשבן, זו סיבה גדולה לשמוח, ובעזרת השם בית המקדש השלישי גם ייבנה בחשבן, אז אנחנו מתכוננים. עוד סיבה שקוראים לו מר, ולא גברת, מר זה טיפה, בגלל שמתחילים להתפלל על הגשם, ואיזה גשם של ברכה היה לנו השבוע, מדהים, מדהים להתחיל את העונה ככה, לא יומן. בואו נשיר וריקות אליכם ברכה על בידי. ما
מעריק אותי לך בברכה, אל בלי די, אל בלי די, אל בלי די, אל בלי די, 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 די. מעריק אותי לך בברכה, אל בלי די, אל בלי די, אל בלי די, אל בלי די, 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 די. עד שאם לא שפתותיכם, מי לא אומר די, די, די. שפתותיכם, מי לא אומר די, די, די. ורקותי לכם ברכה, אל בלי די, אל בלי די, אל בלי די, אל בלי די, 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 די. ורקותי לכם ברכה, אל בלי די, אל בלי די, אל בלי די, אל בלי די, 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 די. עד שיבלו שפתותיכם, מי לא אומר די, די, די. שפתותיכם מי לא אומר די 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 ורקותי לכם ברכה עד בלי די בלי די עד בלי די עד בלי די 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 ורקותי לכם ברכה עד בלי די עד בלי די עד בלי די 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 עד שאם לא שפתותיכם מי לא אומר די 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 עד שאם לא שפתותיכם אם זה ברכה עד בלי די, זה עלול להיות שיטפון עד, עד כדי מבול. אבל אנחנו רוצים ברכה, שזה יהיה באמת עם ברכה. מעניין לגבי הגשם, אנחנו אומרים משיב הרוח מוריד הגשם, שבוע שדיברנו על שמיים וארץ, כמעט שכתבתי, קראתי לשיעור היום גשם ורוח, כי גשם זה הגשמיות, ורוח זה הרוחניות. נכון, יש את הרבה של הרב הרשע ושל הרב יצחק, נכון, אנחנו נגיע לשם. אז זה לא שאין שום דבר בחשבון, בעזרת השם יהיה גם חנוכת הבית. אבל בואו נדבר רגע על הגשם, על הגשמיות. מצד אחד, גשמיות זה דבר מגושם. ואנחנו ירדנו לעולם, הכריחו אותנו לרדת לעולם, דיברנו על זה. אפשר לעשות את הירידת הנשמה לגוף. יש את הניגון של רבי שלמה מצ'שניק. זה כמו לגרש אותנו מהטבעה, לצאת החוצה לעולם, לגרש אותנו מתשרי, אל תוך חודש חשבן, שאנחנו רוצים להישאר בתוך, בתוך הקדושה. יש את הניגון של רבי שלמה מצ'שניק, שנקרא ירידת הנשמה לגוף. יש לו שלושה חלקים, עשינו אותו כמה פעמים. אני מגיעה למסקנה שצריך לחזור על שירים הרבה פעמים, עד שיכירו אותם היטב. זה שאנחנו חוזרים על זה פעם ב, זה לא מספיק. זה ניגון זין בספר של אליהו ריפקין שגל עיניי הוציאו, וזה ניגון ריש עין א' בספר הניגונים. איי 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 אמרתי שיש לזה שלושה חלקים. חלק הראשון מודיעים לנשמה, בית דין מודיע לה שהיא צריכה לרדת. חלק השני זה המחאה של הנשמה שלא רוצה. והחלק השלישי זה ההשלמה, שיודעת שירידה זו צורך עלייה. יש לה תפקיד פה בעולם, הנשמה באה לעולם, יש לה תפקיד, היא שליחה.
נזכרתי בנשמה, של הנשמה, רציתי לשאיר לכם עוד אחד של הריקותי לכם ברכה. הניגון הקודם שעשינו של הריקותי, העליז הזה, אני חושבת שיש התבטאות עליו, של הרבי עליו, שהוא מזמן אדמור הזקן, ואולי אפילו של אדמור הזקן עצמו. הריקותי לכם ברכה, בלי די, יכול להיות שזה אדמור הזקן עצמו. יש ניגון אחר להריקותי, שזה של אהרון חריטונוב, משפחת חריטונוב המפורסמת, הבעלי מנגנים, גם האחים וגם האבא שלהם וגם הדוד שלהם. בואו נעשה בריקותי לכם של אז. בריקותי לכם ברכה, בריקותי לכם ברכה, בריקותי לכם ברכה, עד נידי, עד נידי, עד נידי ברכה. ריקותי לכם ברכה, ריקותי לכם ברכה, עד נידי, ברכה, עד נידי, בריקותי לכם ברכה, בריקותי לכם ברכה, עד נידי, עד נידי, עד נידי ברכה, עד נידי. בריקותי לכם ברכה, בריקותי לכם ברכה, ריקותי לכם ברכה, עד נידי, עד נידי, עד נידי ברכה, עד נידי. נה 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 Ha ha ha.
איזה כיף של ניגון, אה? אז נוח זה מלשון מנוחה. המנוחה הזאת שאנחנו מנסים להגיע אליה, אבל יש את המבול שמנסה להצביע אותנו. המבול זה כל העניינים של העולם. המים רבים, המים הזדונים, יש סכנה שאפשר לטבוע בזה. אנחנו צריכים, מצד אחד אומרים לנו בואי לטבע, שאנחנו צריכים להיכנס לתוך התיבות של התפילה, התורה והתפילה, כדי לברוח מהמים של המבול. מצד שני, אחר כך אנחנו נוצא מהטבע, צריך לצאת אל העולם ולעשות את השליחות. אבל בואו נשאר רגע עם המנוחה. איזה שירים אתם מכירות על מנוחה? יש כמה מנוחה ושמחה. חשבתי לעשות, יש לנו גם את היונה שאפשר לעשות. גם חודש חשבן זה החודש השמיני, חודש תשרי התשיעי, השביעי, נכון? הוא היה מסובר בחגים, השפתיים שלנו כל כך התרגלו להתפלל בחודש תשרי, שאני מסתכלת על הביטוי, יש ביטוי של הרבי מרוז'ין, אני אחפשת לכם את הציטוט ממנו, הרבי מרוז'ין אמר, איפה זה? שהשפתיים מרחשות, שפתיים מרחשים, זה ההמשך של תשרי, שהשפתיים מרחשות, לכן זה נקרא... אוקיי, קראתי על זה אתמול, זה כל כך יפה, כאילו את מרחשת, ממשיכה את התפילות. כן, כן, אז החשבן הזה קשור עם לרחש. עוד דבר, אנחנו עכשיו יוצאים מתשרי, אחרי כל מה שלקחנו איתנו, ובעצם עכשיו שחוזרים לישיבות, וחוזרים לתלמידי תורה, וחוזרים בעצם זמן החורף, זה הזמן של העיקר הלימוד, אומרים זמן החורף, זמן להשקיע בלימוד התורה. כן, תכף נעשה את זה למה סבור מנוח. אז כשילד מתחיל ללמוד בחדר, מה עושים? זורקים עליו סוכריות, וגם נותנים לו להקק אותיות עם דבש, נכון? כדי שיהיה לו מתוק, שהתורה צריכה להיות מתוקה. אז אנחנו גם רוצים להרגיש את המתיקות הזאת, וחודש חשבן מזכיר לנו את זה. כי מה שקראתי לשיעור שלנו היום, חשבן, דבש, חן. נוח, דבש, חן. כי בתוך השם חשבן, תחשבו, יש לנו חן, נכון? חן זה גם חוכמת הנסתר וגם היופי וגם כל הנועם הזה שאנחנו מחכים לו, אבל יש את מה זה השין וו? השין וו זה דבש. דבש זה דלת ובית, זה נהיה וו. אז בתוך חשבן מתחבא לנו דבש, אז יש לנו, במקום מר חשבן, יש לנו חשבן מתוק. בואו נעשה, עוד, גם אחרי שגרשו לנו מגן עדן והתשרי, מעין עולם הבא, ניגון נפלא של הרב, גם אני מאוד אוהבת אותו. מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. שרוס איתי? מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. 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 אפשר לעזוב את הניגון הזה. מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. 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 שבת מנוחה, מעין עולם הבא,
אך, כן, מי רוצה לצאת מהטיבה? רוצים להישאר בשבת ורוצים להישאר בחג ורוצים להישאר בכל זה. בוא נעשה עוד מנוחה ושמחה אחד. יש מנוחה ושמחה של נדבורנה. אם אני אזכר במבוא. נו? מנוחה ושמחה, אוהל היהודי מיום שבת עולם מחמדים שומרה וזוכה, מימה מעידים כי לשישה קולמורים בעומדים שדמי שמיים, ארץ וימים כל צלמה, רוב גבוהים ברמים תמימים באדם והיפה אמים כי אני הרבבתי אתכם, יש כאן שני ניגונים, לא היה בטעות, היה בכוונה. הניגון של נדבורנה, מנוחה ושמחה עולה יהודים יום שבת עולה יום מחמדים וכו' וכו'. זה הניגון של נדבורנה. הסיפור המצחיק הוא שפעם בקבוצה של הניגונים של כל המומחים בעלי מנגנים שאלו מה הניגון הזה, ואני ישר אמרתי, אני יודעת מה זה, זה של נדבורנה. מאיפה אני יודעת ניגון של נדבורנה? מה לי ולנדבורנה? אני יודעת את זה בזכות הרב גינזבורג. כשהרב הוציא תקליט על ניגוני שבת, הוא הוציא גם את הניגון הזה, הוא תכנן להוציא את הניגון הזה, ואז חלם לו, כמו שנקרא, חלם לו בלילה, הופיע לו איזה דמות בחלום, כאילו זה הינוקה של נדבורנה, שאין דמות כזאת, והינוק הזה אמר לו, אם אתה כבר עושה את הניגון שלי, למה אתה לא שם גם את המבוא? ואז הוא לימד אותה את המבוא הזה. זה המבוא של הרב גינזבורג, ואחר כך הניגון של נדבורנה. אז בתקליט של ניגוני שבת ויום טוב של הרב, נמצאים שניהם. עוד אחד של הרב על מנוחה ושמחה, אתם מכירות אותו בטוח. באיזה סולם אני אעשה אותו? צריכה להתחיל אותו, הבעיה זה להתחיל על ידי ניגונים. מנוחה ושמחה עולה יהודים יום שבתון יום חמדים שומר וזוכר הם המעידים שמי שמיים ארץ וימים קוץ ומרום גבוהים ורמים תנים באדם וחיית רעמים תלניים bam hop ta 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 da i na i na i lai hop ta la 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 hop ta ta na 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 na
la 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 מנוחה בשמחה עולה יהודים יום שבתון יום החמדים שומה וזוכה ומדמדים על זהו, החמוד הזה, גם של הרב, כולם, כל העולם, הרבה בעולם שרים את זה עם ה... כן, אולי נעשה את ידיד נפש, רגע מצוין. מכירים אותו בתור על ידי ניגונים ומחיית כף, כי כמה חסידי ברסלב הלבישו עליו את המילים של רב נחמן, שעל ידי ניגונים ומחיית כף מתמתקים כל הדינים, אז הרב הוסיף אחר כך את המילים של מנוחה בשמחה על הניגון, כי בהתחלה זה היה שמחת פורים. יש לנו יונה מצא במנוח. Yona masa bo manoach Yona masa Yom Shabbaton en lishkoach zichok reach ani khoach Yona masa bo vanoach omrim she Yona kshi matza manoach la kaf ragla ze ya be Shabbat Yona masa bo manoach sham yan khu yagi khoach Yona masa bo manoach ayayay be sham yan khu yagi khoach Yona masa b'manoach, ay-ay-ay, b'sham yanuchu yigiyachonoach. Na-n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 a, ya-na-ya-na-na-na-na-na-na-na, ya-na-ya-na-na-na-na-na-na-na, ya-na-ya-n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 a-
ים המסע בו נוחה, איי איי איי, משם ינוחו יחורה. יש עוד אחד נורא מוכר. קלטתי איזה סולם אני, אחר כך הסתדרתי. יש עוד אחד יותר עתיק, שהוא שרים אותו גם בברסלב, גם בחב"ד. בחב"ד הוא ניגון ללא מילים, אני לא זוכרת איזה ניגון הוא בספר הניגונים, אבל הוא נמצא, הוא מיוחס לרבי מיטולנה, לרבי דוד מיטולנה, אלא שרבי דוד מיטולנה לא היה מלחין ניגונים בעצמו. מי שהיה מלחין ניגונים אצלו, זה רבי יוסלה טולנר. ויוסלה טולנר כתב ניגונים לכמה וכמה חסדויות. יש ניגונים שלו גם בקרלין, גם בחב"ד. נהיו מאוד מפורסמים, יש לו ניגונים יפהפיים, וזה אחד מהם, כנראה. איזה חלק. יום המתון אין לשכוח, וואי וואי וואי. נה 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 נ
מערבבת בין כל הנוסחאות והגרסאות, אני בעצמי הקראתי את זה בשתי גרסאות של המקוריות של טולנה, יש להם לפחות שתי גרסאות, בברסלב שרים את זה אחרת, בחב"ד אחרת. חב"ד. אם אנחנו בנגינים של נעימות, ביקשו ממני לנגן את ידיד נפש. השאלה אם חוץ מהאחת שביקשה, אני יודעת שאת רוצה, כן, אני יודעת, השאלה אם האחרות רוצות גם כן. איך זה מתחיל? ידיד נפש, אני צריכה להיזכר בו. ידיד נפש, 312, 15. 3, 1, 5, איפה הוא? אז נקים מן אף הגלל, זה היה לפני זה. כל מבשר, ארור המן. אוקיי. ב-15 זה עד לפני. וזה 385 או 395. צריך להיות. 385 זה עד, לא נודע. איפה אתה? אם הוא לא ישלח לי אותו, אז השם לא רוצה שאני נגן אותו. הנה. אוקיי. ידיד נפש, אהבה רחבה נמי השוחמתך, אין רצונך. זה לי נמוך או גבוה. ידיד נפש, אהבה רחמה, משוכבך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו העל ישתחווה לדרך, ירם לא ידידותך לנפצו. sana lo venda hu mesa ki ze ka
יפה של הרב גינזבורג, ידיד נפש. לא עשינו בדיוק מה שהיה בתוכנית, אבל עשינו דברים יפים. מה עוד אפשר להוסיף? יש ניגון של מישהו בשם רבי יונה, הוא היה מפולטבה, אפשר ניגון מפולטבה, אנחנו כבר לקראת סיום, אנחנו נעשה עכשיו ניגונים שמחים. בוא נעשה... הנני מביא אותם מארץ צפון, כמה ניגונים של הקהל, אמרנו שכל שבוע אנחנו נשנן אותם, עד שנזכור אותם היטב, ועוד נזכה אולי עוד השנה לכנס הקהל גדול, בבית המקדש של כולנו יחד, בעזרת השם. מקץ, מקץ, זה ניגון של רבי יוסף מרטון עליו השלום, הפסוקים מספר דברים על העניין של הקהל. מקץ שבשנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות מקץ שבשנים במועד שנת השמיטה חג הסוכות בבוכן ישראל לראות את פני השם במקום אשר יבחר בבוכן ישראל לראות את פני השם במקום אשר יבחר הקהל, הקהל, הקהל את העם האנשים, אנשים והטף הקהל, הקהל, הקהל את העם האנשים, אנשים והטף למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את השם אלוקיכם ושמרו, ושמרו לעשות אל כל דברי התורה הזאת מקץ שבשנים במועד שנת השמיטה חג הסוכות מקץ שבשנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות בבוכן ישראל לראות את פני השם במקום אשר יבחר בבוכן ישראל לראות את פני השם במקום אשר יבחר הקהל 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 את העם אנשים אנשים מהטף הקהל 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 את העם אנשים אנשים מהטף למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את השם אלוקיכם ושמרו ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת זה של יוסף מרטון יש עוד אחד של ישראל אידלסון הקהל, הקהל את העם, האנשים והנשים והטף, וגאיך אשר בשעריך. הקהל, הקהל את העם, האנשים והנשים והטף, וגאיך אשר בשעריך, למען ישמעו, למען.
ויראו את השם אלוקם. למען ישמעו ולמען ילמדו, למען ישמעו ולמען ילמדו, ראו את השם אלוקיכם, ושמרו, ושמרו לעשות, ושמרו לעשות, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת, ושמרו, ושמרו לעשות, ושמרו לעשות, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת, למען ישמעו, למען ילמדו, למען ישמעו, ולמען ילמדו, ויראו את השם אלוקי, יען ישמעו, למען ילמדו, למען ישמעו, למען ילמדו, יראו את השם אלוקיכם. נחזור על זה כל שבוע, אנחנו נלמד על זה שוב ושוב עד שכולם יכירו. נסיים את החלק של העברית עם ניגון שהרבי ביקש לשיר אותו לכבוד שנת הקל. הנני מביא אותם. הנני מביא אותם. כי כל העניין זה ההיקהלות, זה הביחד, זה האחדות. גם התיבה סימלה את זה שכולם היו ביחד בשלום. כל החיות לא טרפו זו את זו, היה עניין של השלום. מצב של מעין ימות המשיח כבר היה בתוך התיבה. התיבה סימלה את העניין של הכל נמצא שם בשלמות, כמו לקראת ימות משיח. בעזרת השם בקרוב יוצאים אל העולם, מכינים את כל העולם כדי שיהיה אחדות, שנגיע באמת כבר לימות המשיח. הנני מביא אותם מארץ צפון, וכיבסים מירקתי ארץ. הנני מביא אותם מארץ צפון, וכיבסים מירקתי ארץ. במדבר ופיסי החרה ויולדת יחדיו, הרה ויולדת יחדיו. במדבר ופיסי החרה ויולדת יחדיו, הרה ויולדת יחדיו. קהל גדול, קהל גדול, קהל גדול לשמורנו. וכיבסים מירקתי ארץ. הנני מביא אותם מארץ צפון, וכיבסים מירקתי ארץ. במדבר ופיסי החרה ויולדת יחדיו, הרה ויולדת. Digga-digga-dum, bum-digga-digga-dum, bum-ah-ay-ay-ay-ay-ay. Digga-digga-dum, bum-digga-digga-dum, bum-ah-ay-ay-ay. Ah-ha-hey, ay-ay-ay-ay. Ay-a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 y
צריך לצאת באיזשהו שלב, אבל אל המתיקות שאנחנו מוצאים גם בחשבן, גם עם אותה חול, בתוך השגרה, יש את הנועם והמתיקות והיופי של התורה ומצוות, שכל הם יהיו בעיניך כחדשים. נמשיך בשבוע הבא, פרשת לך לך, אברהם אבינו, יהיה דברים מעניינים. אז להתראות.